אני לא רגיל לדבר, אז סליחה אם אני קצת מגומגם. כל אחד, אמרתי בכינוס הקודם, כל אחד כאן בקהל שיושן שינה עמוקה, והרב בשתיים בלילה אומר לו, אלי, אתה פשוט מולי, סליחה, או דוד, או הרב נחום, אני צמד, רוני ניחר, תכין לי קפה עכשיו. כבוד הרב, תכין לך, אני עייף, יושן. כל אחד כאן מהקהל שהיה לי כזה בקשה, אני בטוח, בלי להכיר כל אחד באחד אישי, למרות שאני מכיר את רובכם, בטוח שיקפוץ, תגיד כבוד הרב, כוס קפה, את העיניים שלי אני אתן לך. כי כל מי שהגיע לכאן יש לו מכנה משותף אחד, לב, הרב בלב שלו, בתוך הלב שלו עמוק. לפני 30 שנה, הרב היה לומד במשכן קליב, היום זה ישיבת תורת מאיר. הרב למד שם יום ולילה. כמו שהרב היום, ככה הרב היה כל הזמן. לא סתם הוא נהיה גדול הדור. כל החיים שלו יום ולילה לומד. פעם אחת למדתי לו, אבא, אתה לומד, לומד, אין בעיה, אבל אתה גם יושן, נכון? לפחות שאתה יושן, אבא, כפרה עליך, שאתה יושן, אל תישן ככה. תשים פיג'מה, תישן במיטה, גם ככה אתה יושן, אין ביטול תורה. אז תישן במיטה נורמלי, הרופא אמר לי ששינה על מיטה יותר אפקטיבית, יותר בריאה לגוף. תעלה, תישן על מיטה 3 שעות, הגוף יהיה מאוזן, יש סירקולציה בדם, והשינה תהיה יותר בריאה לך. גם ככה אתה יושן ולא אפקטיבי, ולא לומד תורה. אמר לי שמואל, אם היה לי כוח להוריד לבגדים, להשיג פיג'מה, לעלות למיטה, בכוח הזה הייתי לומד לך עוד 5 שעות תורה. זה הרב בדיוק, ככה בטח בדיוק. מגיע כפיים, כן, כי זה באמת ככה. וכל מי שכאן יודע שלפעמים קוראים הרב איזה משהו, ופתאום רואים את הרב ככה מעולף. למה? כי הרב עובד השם עד כל הכוחות. עד שלא נגמר לו הכוח האחרון, הוא עובד השם נונסטופ 24/7. הרב אמר פעם לבעל עסקים בטבריה, מה זה 24/7? אוי ואבוי, 24/6. כמו שהרב נחום אמר, הרב נלחם כאן שהעסקים יסגרו בשבת. 24/6, מה זה 24/7? אבל הרב הוא 24/7, לא 6. אין הרב הפסקות. כולם אחרי 9 באב, רצים מהר, אחרי צום ארוך, או גם ככה הרב שיהיה בריא, ניתן החמה, עצת, הנשמה, תפילה ארוכה, כולם אחרי התפילה של הערבית של הרב רצים לאכול. הרב אומר לי, אני צם עד מחר בחצות, כי ככה כתוב, חלק חלק מהפוסקים, אני אגמור לצום עוד מעט. אבא, אמרתי לו, אבא, תאכל משהו, אני עוד יום אחד צם. אנחנו סופרים בצומת השעות, הרב סופר כמה ימים נשאר לצום. לפני 25 שנה שהרב היה שם, הרב הלווה לאיזה אברך, אברך ידוע, סיפרתי את זה פעם, הרב הלווה לו 5,000 שקל הלוואה ל-30 יום. אברך ביקש מהרב, והרב הלווה לו. עברו 30 יום, והאברך הצדיק, שהוא היה אדם מסודר, אמר לרב, תודה רבה על ההלוואה, הרב עזרת לי מאוד, הנה 5,000, קח אותם בחזרה. הרב אמר לו, לא לוקח את הכסף ממך בחזרה. אמר לו האברך, הוא רב באיזו ישיבה בטבריה, אמר לו, כבוד הרב, זה לא היה הצדקה, זו הייתה הלוואה. ברוך השם, הסתדרתי, אני רוצה להחזיר לך את ההלוואה. אמר לו הרב, 3 שעות אחרי שהבאתי לך את ההלוואה, הלכתי למקווה לטבול. אז הרב לא היה מפורסם כמו היום, הרב היה טובל במקווה של השכונה עם כל הציבור. רבותינו הרבים, בא איזה גנב, ולקח לרב את כל הכסף שהיה בכיס של הרב. אומר לו הרב, אם ה-5,000 שקל שהבאתי לך הלוואה היו נשארים אצלי בכיס, מה היה קורה איתם? איפה הם היו הולכים? לאותו גנב. כלומר, הקדוש ברוך הוא רמז לי שה-5,000 שקל האלה שהוצאתי מהכיס בכל מקרה הם לא שלי, כי הם היו צריכים לגנב לי. הבאתי לך אותם, זה נהפך מהלוואה למתנה, כי זה משמיים לא שלי הכסף הזה. יש לי הרבה סיפורים לספר לכם, מגיע כפיים לרב, מגיע. ולפני הערב הזה, הוא הזהיר אותי, שמואל, היה לי צער גדול שבוע שעבר שדיברו שבחים בפניי. אני גוזר עליך, שום שבח לא לדבר בפניי. גזר עליי, ואני לא יכול לדבר שום מילה בפניו, לכן כל הסיפורים וכל העניינים לפני שהרב מגיע. עומד הרב מגיע, הרב רק יברך את התורמים שתרמו,
שום מילה לא מדבר על הרב בשבחו של הרב. בשורה התחתונה, הרב צדיק, קדוש, פרוש מהעולם, פרוש מכל ענייני העולם הזה, אין לו שום תאווה, לא לכסף, לא לכבוד, לא לנשים, לא לשום דבר בעולם הזה. הרב יהודי שמעטים בדור שזכו להכניע את כל התאוות שלהם. הרב אמר לי, שמואל, אם אפשר, אם תוכלו, כל כך הרבה אנשים מבקשים לי המלצות לתרומות לכל מיני מוסדות. אני פה היום כל כך בצער, אנשים לוחצים את הרב, משפחות עניות, אני אפשר לכל חודש שלושה שבועות חשמל, מכולת, מים לאנשים. הרב, יש לו לחץ מהעומס שנדרש עליו כל הזמן לספק לעניים של הרב. המקום של הרב לא נקי, לא מסודר. הרב שהוא גדול הדור, נמצא במקום שלא מתאים לרום מעלתו. פעם אחת זה יהיה הדבר הזה, לא יהיה עוד ערב כזה. אני אומר לכם, זה ערב של פעם בחיים. אשרי כל אחד ואחד שיזכה הערב הזה לקחת חלק בדבר הזה, להיות חלק בעזרה לרב, שהרב יצא פה הערב שמח, שהרב יום יברך ברכת שחיינו, שהרב ידע שכל הציבור עוזר ומרגיש בצרה שלו, עמו אנוכי בצרה. אמר לי שמואל, היום אמר את זה, תכף תראו את זה בסרט, עוד דקה נגמור, תראו את זה בסרט, תראו את זה בווידאו. הרב אמר, כסף זה דמים. אנשים יושב לשמור, לא רוצה לדבר, נגזר כל מיני גזרות, זה עם צרות, זה עם מחלות, ואני מקבל טלפונים בעבודה הרבים, אני מתוודא, לא עונה לכולם, לא עונה לרובם, יושב לשמור, מלא פניות כל יום, צרות, איסורים. אבל נשמעו לכסף זה דמים. אשרי אדם, שבמקום שישב לשמור, יהיה לו כל מיני גזרות בדמים, בנפש, זוכה להביא כסף מעצמו, ובמקום זה לכפר על עצמו, ומונע מעצמו ומעם ישראל צרות בדמים. זה זכות שהשם נתן לנו אפשרות. לתרום כסף, והכסף שזה דמים, זה במקום דמים אחרים. יהיה טוב שנזכה לשמח את הרב, לשמח את השם, להקים את דברי המקום תורה, מקום תפילה, מקום שיהיה אור לכל הצפון, ושיהיה מתאים לגדולה של הרב. חזקו ואמצו, בשורות טובות, תודה רבה לכל מי שהגיע. עכשיו תראו להם מה הרב דיבר היום, בסרט של היום, לפני שעה תראו להם.